הנה טרלה, הנה גליקה. קפריציו, 12/5, 12/5, בצוללת, בירושלים. ותעשה אפצ'י. קפריציה. ביי ביי. אקשן. קפריציה. קפריציה. Say it once again. Capricia, middle word is Capricia? Yeah. Capricia. Low. Capricia. Louder. Capricia. Capricia. Yeah. Haha. Cheers. Capricia. Capricia. Yeah. You say that? Take care. Roy couldn't. Yeah. Capricia. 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 Hello. Capricia. Yeah. Thank you very much indeed. Action. קפריציה Capricia. ויאזרובי. Yes, zero. חזק, תגידו שיגיד חזק. נו, Zero. חזק, עוד פעם. קישוט, נשינה. אפצ'י, אפצ'י. קפריצי. קפריציה. Capricia. יאזרובי. Yes, zero. יא, זהו. דוג, דוג. קפריציה. אפצ'י. אפצ'י. האו. קפריציה. קפריציה, צריך להגיד קפריציה. Zero. קפריציה פלוס דרום. קפריציה. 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 חזק, חזק. קפריציה. קפריציה. קפריציה, חזק. אקשן. קפריציה. קפריציה. חזק, חזק. קפריציה. תגידי את זה חזק, חזק. קפריציה. קפריציה, פעם אחרונה. קפריציה. קפריציה. יא פיצריקה, הנה טרלה.